תלמידים יקרים, שלום רב. אנחנו היום נעסוק בשיעור שמטרתו חזרה על הסוגיה שכבר למדנו בכיתה, מתוך כוונה לתת אפשרות לכל מי שלא כל כך הבין את השיעור בכיתה, לחזור על השיעור בבית, להבין אותו טוב יותר, ולסגור את כל הפינות ברמה הכי בסיסית שייתכן ובמידה מסוימת לא הובנו בכיתה. כאמור, הסוגיה שלנו מתוך מסכת קידושין, דף למד ג' עמוד ב', רכוב כמהלך דמי או לא. הנה הסוגיה לפניכם. אנחנו למעשה עוסקים בשאלה האם יש צורך לעמוד לפני רב כאשר הוא רכוב על חמור או על סוס או על כל כלי אחר שבו הוא בעצם יושב ורק מי שנושא אותו אפשר לומר שהוא עומד. אנחנו רואים בתוך הסוגיה הקצרה הזאת מספר מונחים שעליהם דיברנו בכיתה. המונח הראשון הוא מונח שנקרא איבאיה לאו, הוא מופיע כאן לפניכם. איבאיה לאו, כידוע, נשאלה להם, הייתה איזושהי שאלה בבית המדרש, והשאלה היא אותה שאלה שאנחנו למעשה נתנו את הכותרת שלה. רכוב כי מהלך דמי, רב שרוכב על חמורו, האם זה נחשב שהוא מהלך ויש לעמוד מפניו, או שלא, ואין צורך לעמוד מפניו. המושג השני, המונח השני שאנחנו נתקלים בו בסוגיה הוא המונח תשמע, אוקיי? בו הוא שמע, פתיחה להבאת מקור תנאי לשם ראיה, קושייה, תשובה וכו'. במקרה שלנו, תשמע יהווה איזושהי הוכחה, איזשהו הסבר, איזושהי תשובה לשאלה שנשאלה בראשית הסוגיה. והמונח האחרון הוא המונח שמע מינה, שלמעשה שמע מינה מדבר על סיכום לקבלת ההוכחה. במקרה של הסוגיה שלנו זה בעצם יהיה התשובה מתוך המקור כפי שאנחנו תכף ומיד נראה. אוקיי, בואו נתחיל. איבאיה לאו רכוב כמהלך דמי או לא. אומר רש"י, רכוב כמהלך דמי, רבו רכוב כמהלך דמי וצריך לעמוד מפניו. האם כך צריך להתייחס למקרה שהרב רוכב על חמור? או לא, כמהלך דמי, אולי נאמר שהוא לא כמו מהלך, אלא כיושב. ואז לא צריך לעמוד ולא צריך לקום מפניו. תשמע, אומרת הגמרא, בואו שמע הוכחה, תשובה לשאלה ששאלנו. טמא יושב תחת האילן, וטהור עומד. טמא. טמא עומד תחת האילן וטהור יושב, טהור. ואם ישב הטמא, הטהור טמא. בואו נסתכל על המקרים כפי שהופיעו בסוגיה שלנו. הנה המקרה הראשון. טמא יושב תחת האילן. הנה הטמא שיושב, לידו יש כלב, עיתון, הוא יושב בנחת, אבל האדם הזה לצורך העניין הוא אדם טמא. וטהור עומד. הנה האדם השני, אנחנו לצורך העניין נגדיר אותו כאדם טהור, שניהם נמצאים תחת אותו אילן, הנה העץ, הגזע של העץ ששניהם תחתיו. במקרה שהטמא יושב והטהור עומד, הטהור הופך להיות טמא. מקרה שני, טמא עומד, לצורך העניין עכשיו אנחנו נגדיר את האדם שעומד כאדם טמא, וטהור יושב, וזה שלידו יש את הכלב, אנחנו נגדיר אותו כאדם טהור. במקרה כזה, הטהור נשאר טהור. זאת אומרת, ברגע שהטמא עומד ולא יושב, אין הוא משפיע על האדם שלצידו. מקרה שלישי, ואם ישב הטמא, הטהור טמא. בואו נצייר סיטואציה שבה אותו טמא שעמד, התיישב לפתע. במקרה כזה, בוודאי שהוא משפיע גם על אותו אחד שלצידו, והופך אותו מטהור לטמא. ממשיכה הגמרא,
ואומרת, וכן באבן המנוגעת. הנה לפנינו, וכן באבן המנוגעת. מה זאת אומרת וכן באבן המנוגעת? בואו עכשיו ניקח את אותם המקרים ונדמיין לעצמנו שאותו טמא סוחב על כתפיו אבן טמאה. שימו לב מה הדין במקרה הזה. המקרה הראשון, רואים את האבן, את הלבנה. טמא עומד תחת האילן, הטמא עומד, יש לו אבן שהיא טמאה, והטהור יושב. במקרה כזה, וכן באבן המנוגעת, הטהור שיושב נשאר טהור. אבל אם ישב הטמא, עכשיו תארו לעצמכם שהוא התיישב, אותו אחד שעמד כאן והיה טמא, והאבן על כתפו, והוא עכשיו מתיישב. במקרה שכזה, מכיוון שהוא התיישב, הטהור הופך להיות טמא. מה אנחנו לומדים משתי הדוגמאות האלה? שבעצם מה שמשפיע על מצבו של השני זה מצב שבו מי שנושא משהו על כתפו מתיישב. זאת אומרת, למרות שהאבן שהיא טמאה ומטמאה יושבת על כתפו של הטמא, כל זמן שהטמא עומד הוא לא משפיע על הטהור שיושב. אבל ברגע שהטמא מתיישב, למרות שהאבן כבר התיישבה על כתפו כשהוא עמד, רק ברגע שהוא מתיישב יש לו יכולת להשפיע. אם ניקח את זה לדוגמה של הרב שרוכב על החמור, אז במקרה כזה אפשר לומר שהרב הוא כמו אבן, והחמור הוא כמו אותו טמא שעומד. מכיוון שמי שמשפיע על השני זה מי שנושא את האבן, או מי שנושא את הרב, כל זמן שהחמור עומד, זה נחשב כאילו הרב עומד. כל זמן שהחמור יושב, זה נחשב כאילו החמור יושב. אותו אופן שראינו לגבי אבן המנוגעת. כל זמן שאתה עומד אפילו שהאבן יושבת על כתפו, זה לא משפיע. ברגע שאתה מתיישב, אז זה משפיע. המסקנה אם כן היא, שרכוב כמהלך דמי, מכיוון שמי שסוחב את הרב הוא עומד, ולכן צריך לעמוד מפניו. כל טוב ולהתראות.